שלום וברכה. והיום בפינתנו אני רוצה לספר לכם על יהודי אחד שהיה חובב גדול של ציורי קירות. היום יש איזה מקצוע מיוחד, אנשים מציירים קירות בצורה מדהימה, מציירים אפילו על רצפות, על הכבישים, על ארונות חשמל, על מה לא מציירים. אז זה אדם אחד שבאמת היה חובב גדול, הוא לא היה צייר, אבל הוא אהב מאוד לראות ציורים יפים. מספרים לו שישנו איזה צייר שכשהוא מצייר, הכל נראה אמיתי. הוא יכול לצייר בחנות בגדים על קיר ששם אין בגדים, קולבים עם בגדים, ואנשים יבואו וינסו לקחת. והוא מחליט שהוא חייב לראות מה מדובר. הוא שואל, היכן לאחרונה הוא צייר? אומרים לו, בעיר הסמוכה אלינו, בחנות של בגדים, הוא צייר קיר שלם עם עדפים, בגדים מסודרים כביכול, ואתה רואה אנשים נכנסים ומנסים, מנסים לקחת. לא יאומן, ממש אמיתי. הוא מחליט שהוא חייב ללכת לראות כזו אמנות, הוא צריך לראות מקרוב. הוא נוסע לאותה עיר, וכשהוא מגיע לשם, הוא מחפש את החנות, אבל החנות הייתה סגורה. הגעתי עד פה, ואני לא אראה את הציורים? הוא מחליט שלראות מה שהוא חייב. ואז הוא מציץ מחור המנעול, הוא מציץ פנימה לראות את הקיר. ומה הוא רואה? הוא רואה קטם שחור על הקיר. הוא מסתכל לאנשים, תגיד, זה מה שאמרתם? קטם שחור על הקיר, זה הצייר המהולל והמיוחד. זה הרי לא ייתכן. אומרים לו, שוטה שבעולם. מה אתה רואה? אתה מסתכל מחור המנעול, אתה רואה קטם קטן על הקיר. אבל תפתח את הדלת, תראה שיש כאן על הקיר איזו תמונה מרהיבה, איזה ציור אומנותי כל כך יפהפה. נכון, בציורים משתמשים גם בשחור. זה חלק מהתמונה. אתה תגלה שאותו קטם שאותו אתה לא מבין, הוא בעצם חלק מהציור המרהיב והיפהפה. רק אתה מסתכל בראייה צרה, בראייה מחור המנעול. אומר החפץ חיים, אנחנו בעולם הזה בדיוק אותו דבר. בדיוק. אנחנו פתאום רואים, אוי, למה יש לי שחור בחיים? למה פתאום לא הולך משהו? למה פתאום קשה? למה פתאום אין לי פרנסה? למה פתאום לא הולך לי כאן? למה פתאום לא הולך לי שם? למה אני לא מצליח? למה? למה יש שחור בחיים? אנחנו רואים מחור המנעול. כשאנחנו נגיע למעלה, ויפתחו בפנינו כל השערים, אנחנו נגלה את האמת של העולם, אנחנו נגלה את הפסיפס המרהיב שממנו מורכב העולם, ואז נבין בעצם שאותו שחור שראינו כל כך שחור ועצוב בחיים, זה היה חלק מהתמונה היפהפייה, אותו חלק ממראה מרהיב שיש בעולם, והשחור הוא סך הכל משלים את זה. וגם השחור הוא היווה בעצם חלק מחיינו ומהתמונה היפה של החיים, רק שאנחנו פה בארץ לא מבינים. אנחנו מסתכלים רק מחור המנעול. תחשבו על זה. We'll be right back.